אהלן חברים, אני גל זוהר, זה הסרטון הדרכה הראשון שאני עושה לכם, מתאים לאנשים שמתחילים לשחק טרן וצריכים קצת עזרה בטרן נגד טרן. פה אתם תראו את הבנייה הבסיסית שאני משתמש בה ואיך עוצרים צ'יז מסריח שהרבה פעמים תראו בטרן נגד טרן. אוקיי, בהתחלה פה אתם רואים בונה סיביז רגיל, שום דבר מיוחד. ב-10 בונה את הסופליי דיפו ברגע שיש לי מספיק כסף. אוקיי, היריב עושה אותו דבר, בינתיים אין שום דבר מיוחד. מה שאתם תראו פה אחרי זה, ברגע שיהיה אפשר לבנות ברקס, הברקס ייבנה. סייר יישלח במקביל לברקס. אוקיי, צריך לראות מה היריב עושה. חשוב מאוד, כמו בכל מצ'אפ, גם בטרן נגד טרן. לראות מה היריב עושה, לראות שהוא לא עושה לנו דברים מסריחים, כמו שתראו במשחק הזה. שימו לב שהגז נבנה גם הכי מהר שאפשר ב-13 סופליי. אוקיי, עכשיו היריב, מה שאתם רואים, הוא עושה שני ברקסים. זה לא סטנדרטי, זה צריך להדליק נורה אדומה ברגע שאתם רואים את זה. פה אתם רואים ב-15 SCV אני בונה את ה-Orbital Command והמרין הראשון. SCV שלי מגיע לבסיס, רואה שני ברקסים. אוקיי, אני יודע עכשיו כאן נגדי הולך לעשות משהו קצת מוזר, או שהוא יעשה רש, או שהוא הולך על מרין מראודר. רוב הסיכויים לרש, ואם לא רש לפחות נהיה מוכנים לרש. אוקיי, עכשיו אני לא בונה בונקר ישר, כי אני יודע שהרש ייקח לו זמן להגיע, הוא לא יגיע כרגע. אני ממשיך לבנות את הבילד הרגיל שלי בינתיים, כי אני יודע שבונקר יספיק כדי לעשות רש של מרין. בונקר מאוד טוב נגד מרין, וזה יספיק. אוקיי, עכשיו הוא בונה ברק שלישי. את הברק השלישי אני לא רואה, אבל אני כבר הנחתי שהוא הולך לעשות לי משהו מסריח, אז אני כבר מתכונן בכל מקרה. עכשיו מיד שיש לי 100 גז התחלתי לבנות את הפקטורי, מיד שיש לי מספיק מינרלים מתחיל לבנות את הרפיינרי השני, שיהיה לי מספיק גז בטנקים ולסיג'מו. לפעמים אני בונה את הרפיינרי לפני הפקטורי, זה לא כזה משנה, זה רק נותן לי טיפה יותר גז וטיפה פחות טנקים, סיג'מו יותר מהר ופחות טנקים, והטק לסטארפורט אחרי זה גם יהיה יותר איטי, מה שבמשחק הזה לא רלוונטי, כי הוא הולך על רש. הוא הולך על רש, אז ברור שאני אבנה את הפקטור ראשון, להוציא כמה שיותר טנקים. סיג' מוד פחות קריטי, כי הוא לא יהיה מוכן בזמן לרש בכל מקרה. אם פקטורי מוכן, בונה טק לאב, מתכונן לרש, הוא בינתיים פה בונה המון מרינז. SCVs הוא קצת לא בונה. את הגז הזה אני לא מבין, לדעתי זה פשוט טעות, אין שום סיבה שהוא יבנה גז אם הוא הולך על כזה רש, הוא צריך כמה שיותר מינרלים. ואתם רואים שכל ה-SCVs שלו יוצאים ובאים לתקוף אותי. עכשיו אני קצת שכחתי, הייתי צריך לשלוח SCV לראות מתי הוא בא לתקוף, עשיתי את זה קצת מאוחר, למזלי זה היה בדיוק בזמן. שימו לב שאת הבונקר בניתי, לא שכחתי לבנות אותו, עד שהוא יגיע, הבונקר כבר מוכן מזמן, ואפילו יהיה פה טנק. עכשיו זה ה-SCV הסייר, שלחתי אותו טיפה מאוחר מדי, ולכן אני רואה את אלה ברגע האחרון, ראה וואו וואו וואו, שלחתי את כל ה-SCVs, לוקח, תופס כמה SCVs, שולח אותם לתקן את הבונקר כמה שיותר מהר. כמו שאתם רואים, בגלל שתפסתי את המאוחר, כמעט ולא הספקתי לתקן את הבונקר, אבל הצלחתי. הגעתי, שיקנתי את הבונקר, הבונקר הזה מסוכן, אין שום סיכוי שיערוס אותו, ואם הוא יערוס אותו הוא עדיין יפריץ, הוא כבר ימות לו יותר מדי. שימו לב, ביחידות, הוא 12 סיביז, אני עם 20 סיביז, הוא מאבד ומאבד ומאבד. עכשיו אני כבר לא צריך את הבונקר הזה, תכלס, חוזר לעבוד, אני עוד לא יודע אפילו שיש לו פה עוד מרינז, והם הולכים לברוח. אוקיי, אני ממשיך לבנות, כ-4 מרינז צריכים לבנות את הריאקטור, בדרך כלל הריאקטור הזה עובר לסטארפורט אחרי זה כדי לבנות וייקינגס ואולי קצת מדיווק. במקרה הזה אני מחליט על קאונטר אטק, אני לא עושה טק בכלל, רק בונה עוד יחידות ותוקף. שימו לב שלא חקרתי אפילו סיג' מוד, כי כדי לעצור רעש אני רוצה כמה שיותר טנקים ואין לי גז בסיג' מוד. רק עכשיו אני חקר אותו. עכשיו אני תוקף, אני יודע שטנק אפילו בלי סיג' מוד די חזק נגד מרינז, שאני יכול לתקוף פה. פשוט עולה, הוא יודע שאין לו סיכוי, הוא בורח אחורה, מביא את כל ה-SCVs. ה-SCVs האלה הוא יודע שהוא יוכל לעצור אותי, אבל מה שקורה פה, הוא מאבד את כל ה-SCVs. הוא אמנם מאבד את כל הצבא שלי, הורג אותו בעצם את כל ה-SCVs, ישבו לו ה-SCVs. ואני כמובן עם עוד טנק, עוד טנק בדרך, מרינז. טנק הזה ברגע שהוא פותח סיג' מוד שיהיה עוד שנייה, בעצם אין לו שום סיכוי לתקוף אותי, הוא בחיסרון כלכלי מטורף, ככה שגם אין לי שום סיבה לתקוף אותו. פשוט בונה צבא, ואם הוא תוקף הוא מפסיד, אם הוא לא תוקף הוא גם מפסיד. כמו שתראו פה
פה, המרינז מגיעים, קולטים שיש לי טנק בסיג' מוד, וזה נגמר הסיפור. מקווה שנהנתם, ונראה אתכם משהו, ונראה אתכם בהמשך.